מסכת פסחים דף נון א', אנחנו מתחילים בעמוד הקודם שתי שורות מלמטה. ממשיכים אנו לדון בענייני המנהגים. אומרת הגמרא, בני חוזאי נהגי דמפרשי חלה מהרוזה. בני העיר חוזה היו נוהגים להפריש הפרשת חלה גם מעיסה כזו העשויה מקמח אורז, לא רק מעיסה עשויה מקמח חמש מן דגן. הם לכאורה נקטו לעשות זאת לחומרה בכדי שלא יבואו להורות היתר בעיסות אחרות העשויות מקמח מחמשת מיני דגן ללא הפרשת חלה. לכן הם החמירו גם בעיסה עשויה מקמח אורז. עטו ואמרו לרבי יוסף, באו לפני רבי יוסף ואמרו לו את מנהגם של בני חוזאי. אמר להו, נחלה זר באפיו. אמר להם, תשלחו לשם אדם זר שאינו כהן, שיוכל בפניהם את מה שהפרישו מאותה עיסת אורז, בכדי להורות להם שמה שהפרישו אין לו דין תרומה כלל, אלא דין חולין לכל דבר ועניין, מחמת שלא מפרישים הפרשת חלה מחלת אורז. הייתי והבא ומקשה על רב יוסף, איך אתה מורה להורות היתר במקומם של אלו שהחמירו? הלא יש לנו ברייתא, כתוב הברייתא כך, דברים המותרים ואחרים נהגו בהן איסור, אי אתה רשאי להתירן בפניהם. דברים כאלו שאומנם מותרים מעיקר הדין, אלא שבני מקום או מחוז מסוים נהגו בהם איסור. אתה שאתה בא מהמקום שמתירים את אותו העניין לפי עיקר הדין, אסור לך במקומם לנהוג היתר באותו הדבר בפניהם. במקומה אומנם שלא בפניהם, מותר לך לנהוג בזה יותר. למה? כי לא מדובר כאן באותה ברייתא באיסור שאסרו חכמים בבית דין הגדול וכדומה. זה מדובר באיזשהו מנהג של אנשי המקום להחמיר על עצמם. אז לכן, רק בפניהם זה נאסר. שלא בפניהם, מותר. בכל אופן, איך אתה מורה להורות בפניהם, בפני בני חוזאי, היתר באותה העיסה? אמר לנו לו רב יוסף, ולאו מאיתמר עלה על אותה ברייתא, אמר רב חיסדא בקוטאי, הלא רב חיסדא ביאר שהברייתא עוסקת לגבי הקוטים. הקוטים הם אלו שעלו מארץ קוטה לארץ ישראל, אחר שהגלו ממנה את עשרת השבטים, כך שרובה של ארץ ישראל היה ריק, שומם, בשל מנעשר, מלך אשור, והביא לשם את הקוטים, יישב אותם בשומרון, לכן קוראים להם גם כן השומרונים. מלכתחילה לא קיימו את מצוות התורה, על כן שלח בהם השם אריות, ואותם האריות אכלו בהם מכת דבר, עד אשר הם באו ועשו חשבון נפש, חזרו בתשובה, ואותה הגירות שהם התגיירו למעשה, בה נחלקו התנאים, מסכת סנהדרין, האם זו גירות אמת או שלא, כי למעשה הם גירי אריות, מחמת הפחד הם התגיירו. יש שאומרים שהם גירי אמת, יש שאומרים שהם אינם גירי אמת, וגם מי שאומר שהם גירי אמת, בסופו של דבר הרי הם הרשיעו. אז אותם הקוטים, הם היו מקלים ראש, יותר גם כן בדיני די רבנן, וכמו כן בענייני דאורייתא, לא תמיד הם היו בקיאים בכל דבר ועניין, אז אחת שהם היו מקלים ראש, אז במקום שהם באו והחמירו בדבר מסוים, אל תבוא ותקל להם באותו העניין, שלא יבואו שלא להבדיל בין זה לדברים אחרים, ולהקל גם כן בעניינים נוספים. לכן, זה מה שאמרה ברייתא, שאל תבוא ותתיר בפניהם. לכן אומר רב יוסף, זה מדבר לגבי קוטים, אני מדבר לגבי ישראלים, יהודים לכל דבר ועניין. אומרת הגמרא, אבל קוטאי, מה היא טעמה? למה באמת לפני הקוטים לא עושים זאת? משום דמיסרחי מילתא. אחת שהם יביאו להקיש לאותו עניין, גם כן דברים אחרים להיתר. אם כן, הנחאין שנמי, גם כן בני חוזאי, סרחי מילתא, הם יבואו לסרוך, לקשר דברים נוספים להיתר, אז אל תעשה זאת בפניהם. שוב, זה בשבא הבא, מקשה על רבי יוסף. אלא אומרת הגמרא, אתה צודק, אמר רבשי, שמה באמת צריך לבדוק, לא בכל מצב אפשר לומר שזר יאכל בפניהם. חזינן, אי רובן אורז, אך ללא נכלה זר באפיו. אם רובן באמת הם אוכלים עיסות שעשויות מקמח אורז, אזי אין לנו חשש, זאת אומרת זה חשש רחוק שהם יבואו לידי איזושהי תקלה, ולכן אל תורה שיוכל זר בפניהם במקרה כזה. למה? כי באמת הם נוהגים לחומרה. למה הם נוהגים לחומרה? הם ראו לנקות לחומרה כדי שלא יבואו להקל ראש בחלה מחמשת מיני דגן. אז לכן באופן הזה שלא יוכל זר בפניהם, לא יורה היתר, שלא יבואו להקיש מזה לחמשת מיני דגן, וגם כן לא יפרישו חלה בדבר שמתחייבים בו. דילמה משתקחה תורת חלה מניו. זוהי הסיבה שלא תורה בפניהם יותר. אבל, והיא רובן דגן, אחלי, אם רובם אוכלים חלות לחמים מקמח, מחמשת בני דגן, אזי נחלה זר באפיו, שכן יבוא אחד ויאכל בפניהם, ויורה להם היתר באותה החלה שהופרשה מעיסת אורז. למה? דיל מעט אל הפרושה מן החיוב על הפטור, ומן הפטור על החיוב. שם יבואו להפריש, או
מקמח אורז, דהיינו מאיסה העשויה מקמח אורז, על איסה העשויה מחמשת מיני דגן, וזה למעשה מן הפטור על החיוב, מהאיסה של האורז מפרישים על חמשת מיני דגן. מה יצא כאן? שהחמשת מיני דגן אותה איסה היא עדיין טבל, ויבוא בעל האיסה ויאכל כאן טבלים. אז לכהן הוא מביא כאן איזושהי מתנה מאורז שאין לה שום קשר לתרומה. וכמו כן מן הצד ההפוך, מן החיוב על הפטור, שבוא להפריש מאיסה שהיא חמשת מיני דגן, על הפטור, על האיסה כזאת שהיא עשויה מאורז, מה שיוצא כאן שהוא מאכיל את הכהן טבלים, כי בסופו של דבר אין כאן שום הפרשת חלה. הוא מביא לכהן חתיכה מחמשת מיני דגן, מאיסה כזאת, שהיא למעשה, היא אסורה עדיין משום טבל. התוספות כאן, בעמוד הקודם למעשה, דיל מעטה להפרוש מן הפטור על חיוב, שואל תוספות, ואם תאמר, ואיך יעטה למיטי, טיפו כלדה מפריש, ממין על שאינו מינו, איך יבואו לטעות בדבר הזה? הרי למעשה, אם כן יבואו ויפרישו ממין זה על מין אחר, אז הם מפרישים שלא כדין. הרי אין מפרישים ממין על שאינו מינו. אלא מה? אז בדרך כלל הם לא יפרישו. למה? כי זה שני מינים שונים. זה מין דגן וזה מין אורז. הם לא יבואו להפריש. ואם הם יפרישו, זה כבר זה בעיה אחרת. מדרש תוספות, ויש לומר, בבלול איקה למיטה, דלית במשום מין על שאינו מינו. לא מדובר באיסה שהיא בלולה לגמרי, זה לא מדובר באיסה שיש פה איסה אחת ועוד איסה אחרת, וגם אם אתה מצרף, אתה קצת מדביק אותם, עדיין אסור לך עד כמה שמקפידים על כך. פה מדובר שהם בלולים יחד, כמה שהם בלולים יחד לא מקפידים כלל, והם בלולים זה בזה, ופה אין בעיה של מינן שאינו מינו. אלא שפה החשש שלנו שמה יהיה מרוכז במקום אחד משהו מכם החורז, מקום אחר ממיני דגן, ויבוא להפריש מזה, על זה כך מתרץ התוספות. אומרת הגמרא גופה, מה למדנו בדברי הברייתא? דברים המותרים ואחרים נהגו בהן איסור, אי אתה רשאי להתירן בפניהן. ועל כך אמר רב חיסדא בקוטאי עסקין. רב חיסדא אמר מדברי הברייתא, דווקא לעניין קוטים. קוטים שנהגו חומרה בדבר שמעיקר הדין מותרו, בכל אופן אסור לך לנהוג בפניהם לכולה בעניין הזה, שלבואו להקיש ולהתיר גם כן לעניינים האסורים באמת מעיקר הדין. שואלת הגמרא וכולה על מה לא, וכלפי שאר היהודים לא נאמר כלפיהם דין זה, דהיינו, שבאם אתה מגיע למקום שנהגו חומרה בדבר שמותר מעיקר הדין, באמת יהיה מותר לך לנהוג בפניהם להיתר, והתנה יש לנו ברייתא שכתוב בה שלא כך. הברייתא מביאה שלוש מעשיות, שלושה סיפורים שמהם משמע שלא נוהגים היתר בפני אלו שנהגו לאיסור, לחומרה, גם בדברים כאלו שמעיקר הדין מותרים. אומרת הברייתא מקרה ראשון, רוחצין שני אחים כאחד. מעיקר הדין, ניתן להתיר לשני אחים שירחצו יחד בבית המרחץ כשהם עירומים. אין חשש שמה יבוא לידי משקף זכור. בשונה מאנשים אחרים ששם כן יש לחשוש בעניין הזה, אבל לשני אחים אין חשש. לעומת זאת, ואין רוחצין שני אחים בכבול. בעיר כבול נהגו להחמיר בעניין הזה שגם שני אחים לא ירחצו יחד בבית המרחץ. ומעשה ביהודה והילל, בניו של רבן גבליאל, שרחצו שניהם כאחד בכבול. הם הגיעו לעיר כבול, לא ידעו שמנהג המקום להחמיר, רחצו יחד בבית המרחץ, ולעזה עליהן כל המדינה. אמרו, מימינו לא ראינו כך. באו כולם והתחילו לרנן ולהלעיז עליהם, שהם עושים שלא כדין. אמרו, מימינו לא ראינו כזה דבר, ששני אחים באים ורוחצים יחד בבית המרחץ. ונשמע הלל ויצא לבית החיצון אחרי שהוא שמע שבאמת כולם מלעיזים עליהם, יצא הלל מהחדר הפנימי של בית המרחץ לחדר החיצון. הוא היה בחדר אחד, אחיו היה יהודה בחדר האחר, ולא רצה לומר להן מותרין אתם. הוא לא רצה לומר שאכן מעיקר הדין מותר הדבר. למה? כי נהגו לאיסור באותה מקום, לא אומרים להם מותר. מקרה נוסף, יוצין בקורדקיסון בשבת. קורדקיסון אלו הם מנעלים רחבים, שבדרך כלל מניחים אותם ממות הגשמים, בכדי שלא יחדור מים פנימה למנעלים של האדם, לרגליים שלו. בכל אופן, מנעלים רחבים אלו, מעיקר הדין, היה צד לומר, שמה לא ילך איתם האדם בשבת, למה שאם הם יפלו לו מרגליו, יבואו לטלטל אותם 400 ברשות הרבים, ולעבור לסוד דאורייתא. אלא שבאמת, פוסקים בכך דין, שאין שום בעיה לצאת בקודה כיסון בשבת, אפשר לצאת עם אותם המנעלים, ואין חשש למה, כי זה עניין רחוק שמה יפלו לו באמצע הליכתו, ויבוא האדם לטלטל אותם, לכן לא גזרו בעניין הזה. אלא, ואין יוצאים בקודה כיסון בשבת בבירה, בעיר בירה, שם נהגו לחומרה בעניין הזה, שאכן באמת הם חוששים שמעבור אדם לטלטל את אותם המנעלים ברשות הרבים 400, כשיפלו לו מרגליו. ומעשה ביהודה והילל, שוב בנם של רבן גמליאל, שיצאו בקורד הכיסון בשבת בבירי, ולעזה עליהן המדינה, ואמרו ימינו, לא ראינו כך, באו כולם, ואלה איזו עליהם, איך ייתכן שהם יוצאים בקורד הכיסון בשבת, דבר שאסרנו.
ושמתום ונתנום לעבדיהן, ולא רצו לומר להן מותרינתיהן. שמתום הלל ויהודה את אותם המנהלים, נתנו אותם לעבדיהן. טוב, פה כבר דנים איך נתנו לעבדיהן, הרי אדם מצווה גם כן על שביתת עבדו בשבת, אלא שיש שם מתרצים, הרי לא מדובר כאן בעניין שנתנו להם לעשות מלאכה, זה בדבר שנהגו בזה חומרה במקום מסוים, אז זה כן אפשר לתת לעבדים. בכל אופן, הם שמתו את אותם המנהלים, ולא רצו להלך בהם ולומר לכולם מותרינתם, למה? כי נהגו איסור באותו המקום. עוד מקרה, מקרה שלישי, ויושבין על ספסלי נוכרים בשבת. נוכרים המציעים את מרכולתם גם ביום השבת, יש להם ספסלים שהם יושבים בחוץ, מחוץ לחנויותיהם. ניתן לשב על אותם הספסלים, ואין חשש שמה יבואו ויחשדו משום מרית עין, שמה עוסק במקר וממכר בשבת. אבל, ואינן יושבין על ספסלי נוכרים בשבת באקו. באקו נהגו להחמיר. למה? נראה שזה מעין מקח וממכר, זיהות הזה שבת וכדומה. ומעשה ברמת שמעון בגמליאל, שישב על ספסלי נוכרין בשבת, באקו, מקום שאסור. ולעזה עליו כל המדינה, אמרו, מימינו לא ראינו כך, איך ייתכן שהוא עושה כדבר הזה? נשמט על גבי קרקע, ירד מהכיסא, ישב על הקרקע, ולא רצה לומר להן מותרין אתם. למה? כי נהגו לאיסור באותו המקום. אז אם אלה קשה, איך? כך אמר רב חיסדא, שהברייתא עסקה רק בקוטייב ובשאר אין שלא, אנחנו רואים שגם כן בשאר היהודים אומרים שלא נוהגים בפניהם כמנהג היתר במקום שנהגו לאסור. ונהג מה? בני מדינת הים נמי, כמדי לא שכיחה רבן גבי, יוגגו דים דמו. שם מדובר בבני מדינת הים. בני מדינת הים בדרך כלל במקומות מסוימים, במיוחד אלו הנידחים, לא היו להם תלמידי חכמים שמורים להם הוראה. הם לא ידעו כל כך הלכות. וכאחר שהם לא ידעו הלכות, הם נחשבים כקוטים, כי אם תבוא ותורה להם היתר בדבר מסוים, יבואו להקיש גם דברים אחרים ולהתיר בדברים האסורים באמת. לכן, בפניהם לא מורים היתר. אבל בשאר יהודים שיודעים הלכות ושהם רבנים, מורה הוראה באותו המקום, מותר לעשות זאת. עובד הגמרא עכשיו דנה לעניין הברייתא, בשלמה ספסלי נוכרים, אני מבין למה נאסור, למה? משום דמיך זה כמקח וממכר. גם כן בקורדה כיסון, נמי, אני מבין למה נאסור, דילמה משתלפין ואת אלה תוינו, 400 ברשות הרבים, ישלף לו מהרגל, יבוא לטלטל ברשות הרבים 400, אלא רוחצין, מה הייתה מלוא? למה שלא ירחצו שני אחים יחד, בבית המחץ? כנתניה, אומרת הברייתא, אם הכל אדם רוחץ, אם כל אדם רשאי אדם להיכנס ולרחוץ בבית המרחץ, חוץ מאביו וחמיו ובעל אמו ובעל אחותו. אביו, למה לא ירחץ איתו? כי כשיראה את ערוותו הוא ישר יחשוב ויערר מאיפה הוא יצא, איך הוא הגיע מאותו המקום וכולי, יבוא לידי עירורים שיכולים לגרור אותו לידי הוצאה שכבת זרע לבטלה. כך גם לעניין חמיו יחשוב מאיכן אשתו יצאה, וכמו כן לעניין בעל אמו, בעל אחותו, וזה יכול להביא אותו סתם לידי עירורים על עניינים אלו, ולכן לא ירחץ עמהם באותו בית המרחץ יחד. ורבי יהודה מתיר באביו מפני כבוד אביו. אומר רבי יהודה, כשאביו נצרח לו, צריך לשמש את אביו, אז הוא מתיר בעניין הזה. למה? זה כבוד אביו שירחץ איתו. והוא הדין לבעל אמו. כך גם בעל אמו, שהוא צריך גם כן להיזהר בכבודו, אם הוא נצרח לו בבית המרחץ, שילך ויעזור לו שם. ואתו הינו אותם בני כבול וגזור בשני אחים, למה? משום בעל אחותו. גזרו ואמרו ששני האחים לא ירחצו יחד בבית המרחץ, שלא יבואו להקל ראש ולהתיר גם כן באחד שיבוא עם גיסו וירחץ איתו בבית המרחץ. כי הרי אח מתחלף לפעמים גם בגיס. אז אם תבוא להתיר בשני האחים לרחוץ יחד, יבואו גם כן באחד עם בעל אחותו, עם גיסו לרחוץ בבית המרחץ. לכן הם החמירו ואסרו גם בשני אחים שם. והגמרא ברייתא תנא, תלמיד לא ירחץ עם רבו, מלכתחילה לא ירחץ תלמיד רבו, למה? מורה רבך כמורה שמיים, משום יראת הרב, כשאתה יראה אותו ערום, אז למעשה תפחת היראה שלו. ואם רבו צריך, לא מותר, אם צריך לשמש את רבו, לעזור לו, כמובן שמותר להיות איתו שם בבית המרחץ. אגב כך, אחר שאנחנו כבר מדברים על ענייני יראה, אז כאן מהירים הראשונים, כי למעשה בעניין אביו, יש גם אומרים שגם לעניין חמיב, בכל אופן לעניין אביו, כתוב הרי איש אמו ואביו תיראו. איש אמו ואביו תיראו, יש כאן עניין של יראה. אז לאו דווקא מחמת עניין של הרהורים, אצל אביו לכל הפחות, יש שם עניין של יראה, שהרי צריך לירא ממנו, ולכן שלא יבוא וירחץ איתו בבית המרחץ, כמו שאמרנו לעניין רבו, אז טיפוק למחמת כן. אומרת הגמרא, כי אתה רבי בר בר חנה, אכל דייתרה, רבי בר חנה שהגיע מארץ ישראל לבבל, אכל שם את החלב שהוא נקרא יתר. נסביר מעט. ישנה קיבה לבהמה, מתחת לקיבה שלה יש חלב ומעליה יש חלב. הקיבה של הבהמה היא עשויה כמעין קשת. מה שנמצא למעלה מאותה הקיבה, מעל העיגול של הקשת, נקרא החלב דאקשטה. מה שנמצא למטה מהקיבה, היינו מתחת לחלק המעוגל של הקיבה, זה נקרא דייתרה, דהיינו היתר.
זה ממש כמו חץ וקשת. הרי קשת שיורים את החיצים, הקשת היא נקראת קשת, קשתה, והחוט הזה שמתוח בין צד לצד הוא נקרא יתר. אז כך גם כאן. עכשיו למעשה הייתה מחלוקת בין אנשי ארץ ישראל לאנשי בבל לעניין החלב דהייתרא. בני ישראל, החבר'ה של ארץ ישראל, הם נהגו בזה היתר. חכמי ארץ ישראל נהגו היתר בחלב שנקרא יתר. אבל בני בבל חלקו עליהם ואמרו שהחלב הזה אסור. לעניין חלב דהקשתא זה נאסר לכול עלמא. אבל לעניין היתר יש על כך מחלוקת. לבני ארץ ישראל מותר, לבני בבל אסור. ועכשיו רבא הגיע מארץ ישראל לבבל, רבא בר בר חנה, והוא אכל שם בבבל דהייתרא, הוא אכל את אותו החלב שאסור בבבל. ולגבי רב אבירא סבא ורבא ברי דרבונה, באו לפניו, כיוון דחזינו, כס ימיניו, כיוון שהוא ראה אותם, הוא ישר כיסה מהם שלא יראו אותו אוכל את זה. אז למעשה, אנחנו כבר מיד נדון בדבר, אבל בכל אופן, מדובר הרי בדבר שהחכמים אסרו אותו. בכל אופן פה הוא נהג שרק בפניהם הוא אסור, אבל שלא בפניהם מותר הדבר. הגמרא מיד תדון בדבר, כי הרי לא מדובר בסתם איזשהו מנהג, איזושהי חומרה. מדובר במשהו שהחכמים אסרו. בית הדין באותה מקום אסר את זה. אז לכאורה, בדבר כזה צריך לתת עליו חומרה המקום. מיד אנחנו נוודא את העניין הזה. בכל אופן הוא כיסה את זה מהם. עטו ואמרו אל אביי, הלכו ואמרו לאביי, מהו שהוא עשה? שהוא אכל את הדהייתרא הזה וכיסה בפניהם. אמר להו, שבין חוק כקוטאי. אמר להם, מה שעשה אתכם רבא בר חנה, הוא השווה אתכם כקוטים. למה? מחמת כפי שלמדנו בדברי הברייתא, שמתי לא אוכלים בפניהם, בפני אלו שמורים היתר, רק כאשר מדובר בקוטים, כדי שלא יבואו להקיש משם לדברים אחרים, ולנהוג היתר בדברים האסורים באמת. ורבא בר חנה אומרת לגמרא, לית להדת נען, או שלמדנו במשנה שלנו, נותנים עליו חומרי המקום שיצא משם וחומרי המקום שהלך לשם. ולמדנו בפורשת במשנה שלנו, שצריך אדם לנהוג כחומרי המקום, שאו שהוא נמצא שם, או במקום שהוא יצא משם. כאשר מקום מסוים מתיר, במקום מסוים אוסר, הוא צריך לנהוג לחומרה כאחד מהמקומות. אז איך ייתכן ששם הוא מקל לאכול אותו החלב יתר? אמר אביי, הני מילה מבבל לבבל ומארץ ישראל לארץ ישראל. אומר אביי, כל זה מה שאנחנו אומרים, שינהג כחומרי אותו המקום, בכדי לא להביא למחלוקת, אז זה דווקא, אם אנחנו נראים לגבי בין בבל לבבל, דהיינו בעיר כזו בבל לעיר אחרת, או עיר כזו בארץ ישראל לעיר אחרת בארץ ישראל, אינמי מבבל לארץ ישראל, בבל שהם היו כפופים להוראותיהם של חכמי ארץ ישראל, אז גם שם אם אדם מגיע מבבל לארץ ישראל, שינהג כאותה חומרה, הם מחמירים בדבר מסוים. אבל מארץ ישראל לבבל לא. אם אדם מגיע מארץ ישראל לבבל, בבבל אוסרים דבר מסוים, בארץ ישראל מתירים, שם לא צריך לנהוג לחומרה כאותם אנשי בבל. למה? כיוון דנן כיפינן להו, אבדינן כבתיו. כיוון שאנחנו כפופים להם, אנחנו עושים כמותם בדרך כלל בכל הדברים. אז אם אלא הוא רשאי להורות היתר באותו המקום, לכל הפחות לעצמו. עומד כבר רבשי אמר, אפילו תימא מארץ ישראל לבבל, גם באופן כזה שאדם בא מארץ ישראל לבבל, גם שמה אפשר לומר שאותו אדם נאסר עליו להורות היתר, לכל הפחות לעצמו, במקום שאסור. אלא שיש לחלק. הנמילה היחדן דעתו לחזור. אם הוא רוצה לקבוע את משכנו, את ביתו, שמה בבבל, באותו מקום שהוא הגיע, אזי באמת נאסר עליו כחומרי אותו המקום. אבל רבא בר בר חנה דעתו לחזור, אבל נכון שדעתו לא ידע לחזור, הוא לא רצה לקבוע שם את ביתו, על כן היה מותר לו לעשות אותו הדבר. אומר לגמרא, אמר לרבא בר בר חנה לבני, בני, לא תאכל לא בפניי ולא שלא בפניי. בא רבא בר חנה ואמר לבנו, וכאן אנחנו מבינים שמדובר שהוא היה בבבל, אז אמר לבנו, אתה אל תאכל את הדהייתרא הזה, לא בפניי ולא שלא בפניי. דהיינו, שאומנם לי מותר לאכול את זה, כי אני שמעתי את זה מרבי כפי שמיד יראה, אבל לך אסור לאכול את הדבר הזה. אני שראיתי את רבי יוחנן שאכל, כדאי רבי יוחנן לסמוך עליו בפניו ושלא בפניו. אני ראיתי את רבי יוחנן שאכל. רבי יוחנן הוא הורה הוראה בדבר הזה, והוא היה בר סמכה להורות הוראה בזה, הוא למד את הדבר הזה כמו צריך, אז ממילא אני נוהג כמור. הורה היתר, אז גם שלא בארץ ישראל, גם בבבל, אני מורה בזה היתר. כי כך אני יכול לנהוג לכולה בעניין. אבל אתה לא ראית אותו. אתה לא ראית את רבי יוחנן שהוא פסק, כך לא שמעת ממנו, לא שמעת את זה ממני, ראית אותי. על כן לא תאכל בין בפניי, בין שלא בפניי. אז כפי שאמרנו, על פניו לא מדובר שבארץ ישראל הוא יורה לו כך. בארץ ישראל תאכל, אין שום בעיה, כחכמי ארץ ישראל. אבל בבבל, אל תאכל כמה שלא קיבלת להורות היתר בדבר, מישהו שהוא בר סמכה.
אומר גם פליגה דידי ידידי, לכאורה רב בר ברכה נחלק בדבריו על דבריו שלו עצמו. דאמר רב בר ברכה, סך לי רבי יוחנן בן אלעזר, פעם אחת נכנסתי אחר רבי שמעון בן רבי יוסי בן לקוניה לגינה. כך בא רב בר ברכה ומספר שרבי יוחנן בן אלעזר סיפר לו שהוא נכנס אחר רבי שמעון בן רבי יוסי בן לקוניה לגינה, לגינת ירק, ונטל ספיחי כרוב ואכל, ונתן לי ואמר לי, בני, בפניי יכול, שלא בפניי, לא תאכל. למעשה מה מדובר שם? מדובר, הרי בשנת השמיטה, כל מה שגדל באדמה, מותר לאדם לאכול ולהכיל בהמתו, עד שקלה לחיה מן השדה. ישנם דברים שגם לאחר שקלו לחיה מן השדה, דיינו שהם כבר לא גדלים, מה שנזרע לידי אדם, באופן ישנם כאלו ספיחים שגדלים. מה זה ספיחים? ספיחים זה בדרך כלל זרעונים ש... התעופפו להם מהמקום שבו הם היו, שנפלו, והם נזרעו באדמה מעצמם, אף יד אדם לא זרעה אותם, לאחר מכן הם גדלו מעצמם באדמה. אז אומנם כלה לחיה מן השדה, ובמקום שזרעו כבר כלה לחיה מן השדה, ושתם ספיחים שכן יצאו. פה מדובר לגבי ספיחי קרוב. השאר הספיחים, באמת אנחנו אומרים, שאחר זמן הביור, כלה לחיה מן השדה, דהיינו שהגיע זמן הביור, ואם זה קלה, אז זה מילה אסור לאדם לאכול, גם כאשר ישנם ספיחים, ספיחי ירק. אבל לגבי ספיחי כרוב, אפשר להתיר. אז לכן הוא נטל ספיחי כרוב ואכל. ונתן לי ואמר לי, בני, בפניי יכול, שלא בפניי לא תאכל. הוא אמר לי, אתה תיקח, תאכל, אבל זה רק בפניי. שלא בפניי, אל תורה בכך יותר. למה? אני שראיתי את רבי שמעון בן יוחאי. שאכל, כדאי רבי שמעון בן יוחאי לסמוך עליו בפניו ושלא בפניו. הוא היה בר סמכה, הורה בזה הוראה, אז לכן אני מורה הוראה כמו ואוכל גם שלא בפניו. אבל אתה, שאתה מקבל ממני, שאני כלי שני מרבי שמעון בן יוחאי, אז אתה תאכל רק בפניי. בפניי יכול, שלא בפניי לא תאכל. יש כאן מחלוקת ראשונים, בין הראשונים לרש"י, מדובר, כפי שאמרנו, לעניין זמן הביאור, דהיינו שקלה לחיה מן השדה, או שמדובר גם שלא בזמן הביור בשנה עצמה, לגבי הספיחין, הם בכלל מותרים, או שלא, בכל אופן, אליבא דרש מדובר לגבי זמן הביור, שכאלה חיה מן השדה. אז פה הוא אומר, תאכל בפניי, אבל שלא בפניי אל תאכל. ומה הוא הורה כאן, הוא הורה כאן היתר לתלמידו, שתלמידו הוא היה כלי שלישי, הוא היה כלי שני, והוא למד מכלי ראשון מרבי שמעון בן יוחאי, אבל תלמידו בכלל לא למד מרבי שמעון בן יוחאי, בכל אופן מותר לו בפניו. ורבי בר ברכה אמר לבנו, אל תאכל בן בפניי, בן שלא בפניי. לכאורה, עצם שהוא מביא את אותו הסיפור, הוא סותר את עצמו מיני ובה. מבררת הגמרא, מהי רבי שמעון? איפה ראינו את שיטתו? נתניה, ברייתא. רבי שמעון אומר, כל הספיחים אסורים, הם באמת אסורים, למה? כי מבחינתנו קלה לחיה מן השדה, גם כשיש לנו כאן ספיחים, הכל אסור. אסור לא לאדם, לא לבהמתו, זה הגיע הזמן הביאור. חוץ מספיחי כרוב. למה? שאין כיוצא בהן בירק השדה. ספיחי כרוב, מה ההבדל ביניהם לבין שאר הירקות? הם למעשה, יש להם את הכלח הראשי, שממנו צומחים עוד, וגם השורשים, הם נמצאים עדיין באדמה. אז אומנם מבחוץ כבר כתפו אותם, הם לא נמצאים עכשיו מעל פני האדמה, אבל השורשים שלהם עדיין קיימים, למשך כל עונת החורף. לכן, זה לא חושב שכאלה לחיים מן השדה, אז כשאנחנו רואים ספיחים אחרים, גם שלא נזרעו בידי אדם, אותם הספיחים הם יהיו מותרים. כך אומר רבי שמעון, וכך היום אומרים, כל הספיחים אסורים, כולל אותם ספיחי הכרוב. למה? כפי שאנחנו מיד נראה, רבנן גוזרים, עד תושר הספיחי דאלמה. ונראה בתרווה, היו עליבא דרבי עקיבא, נחלקו עליבא לשירתו, דתנא כדאי הברייתא. כתוב הרי בפסוק, הן לא נזרע ולא נאסוף את תבואתנו. כך הורה לעניין שנת השמיטה, שלא נזרע ולא נאסוף את תבואתנו. גם לא זריעה ולא איסוף התבואה. אמר רבי עקיבא, וכי מאחר שאין זורין, מאיך אוספין. למעשה יש כאן ייתור בפסוק. למה כתוב לא נאסוף את תבואתנו? אחרי שהוא אומר לא נזרע, אם לא תזרע, אין לך תבואה. אלא מכאן הספיחין שאין אסורין. בגלל שלנו ללמוד, הספיחין, אלו אותם הספיחין שנזרעו לאחר מכן שלא בידי אדם, שהם גם כן יהיו אסורין. אז אפילו שלא היה כאן נזרע, שהם עצמם לא זרו, אסור להם לאסוף מן השדה את מה שנזרע מעצמו. אותם הספיחין אסורים. וראה לגמרי, במאי כמפלגי, רבנן, רבנן סברי, גזרינן, ספיחי כרוב, עד ושאר ספיחי דאלמה. רבנן סברים דגזור. ספיחי כרוב, למרות שלא קלה לחיים מסדה, למרות שהשורשים שלו קיימים, רבי דגזור, עד וספיחי דאלמה, שהם גם כן, שגם ספיחי הכרוב אסורים. ורבי שמעון סבר, לא גזרין ספיחי כרוב, עטו ספיחי דה אלמה, אלא שבאמת אומרים שספיחי הכרוב מותרים,
אבל שאר ספיחי דאלמה יהיו אסורים. ההולך ממקום למקום, כך למדנו בדברי המשנה, שצריך לנהוג את חומרי אותו המקום. לאחר מכן אמרה המשנה שלא ינהג, לא ישנה מבני אותו המקום, ממנהגם, מפני המחלוקת. אבל גם רבי שלמה, ההולך ממקום שעושין למקום שאין עושין. הרי עסקנו בעניין עשיית מלאכה לפני חצות היום, ערב חג הפסח. אז בישלמה הוא אותו אדם שהולך ממקום כזה שנהגו לעשות מלאכה, להקל לפני חצות היום ערב חג הפסח, והוא הולך למקום שאין עושין שם, למקום שמחמירים, אזי נותנים עליו חומרי המקום שהלך לשם. ואל ישנה אדם מפני המחלוקת מצוין ולא ליעביד, שלא יעשה את אותה המלאכה. אז אם אלא עצם זה שנותנים עליו את חומרת אותו המקום שהוא נמצא שם, וכמו כן הוא לא עושה את המלאכה מפני המחלוקת, הדברים מסתדרים זה עם זה, שני הדינים. אלא ממקום שאין עושין, הוא הלך למקום כזה שמחמירים, ממקום כזה שמחמירים, למקום שעושין, למקום שמקלים, שכן עושין שם מלאכה. אז פה למעשה הוא צריך הרי לנקוט לפי המקום שאין עושין, מקום שממנו הוא יצא, ממקום המוצא שלו. הוא צריך לנהוג לחומרה, ולא לכולה כמו אלו שעושין. אז לכאורה, לאחר מכם מה שכתוב, אל ישנה אדם מפני המחלוקת, אז למעשה אם לא ישנה, ונעביד, הוא צריך לעשות מלאכה. למה? כי בני אותו המקום שהוא הגיע לשם הם מקלים, והם כן עושים מלאכה. האמרת, הרי אמרת לפני כן, נותנים עליו חומרי מקום שהלך לשם וחומרי מקום שיצא משם, במקום שיצא משם הם מחמירים ולא עושים, אז איך ייתכן שתגיד לו שיעשה? יכולה לעשות את עצמך, מן הוא ב? על כך אמר אביי, הרישה. ואותם הדברים אמורים על הרישה, לא על הסיפה. כמו שאמרנו, שהוא יצא ממקום שעושים שם מלאכה שמקלים, והגיע למקום שאין עושים. על כך אמרנו שלא ישנה מפני המחלוקת, אלא ינהג לחומרה. אבל הנה חנמי, אם הוא יצא ממקום שאין עושים, למקום שעושים, אנחנו לא אומרים לו שיעשה את המלאכה, העיקר שלא ישנה מפני המחלוקת, אלא שיחדול ממלאכה, שלא יעשה ולא ינהג כבני אותו המקום. ואני אומר, רוב ואמר, לעולם הסיפה, באמת הולכים גם כן על הסיפה, היי לכאורה זה מתנגש זה עם זה, והכי כאמר, כך באה המשנה לומר, אין בזו מפני שינוי מחלוקת. דהיינו, במקרה כזה, שבני עירו, הם באמת ממקומו מהמחוז שממנו הוא יצא, הם לא היו עושים, היו נוהגים לחומרה, ובני אותו המקום שהוא הגיע אליו, עושים, ונוהגים לכולה, וכשהוא עצמו ינהג לחומרה, אין בזה מפני המחלוקת. וזה מה שבאה המשנה לומר, למה? מה העיקה אמרת? מה תרצה לומר? הרואה אומר מלאכה אסורה? מה אתה חושב? שמה יבוא אדם ויאמר שלמה הוא לא עושה מלאכה? מחמת שהוא אוסר על עצמו והוא לא נוהג כמונו שאנחנו נוהגים להיתר ואז יבוא לכאן מחלוקת? לא. מימר אמרה, אנשים בדרך כלל יבואו ויאמרו, כמה בטלני אבי ושוקה? יבואו ויאמרו, יש הרבה אנשים בטלנים שלא עושים מלאכה במהלך היום. לא יוכלו להצביע דווקא עליו. יש עוד אנשים נוספים שלא עושים מלאכה. אז למה הוא לא עושה מלאכה? כי הוא סתם אדם בטלן, עצלן, או שאין לו שום מלאכה לעשות עכשיו, לכן הוא לא עושה. אז עצם החידלון מעשיית מלאכה, זה לא בהכרח שהוא בא לחלוק על בני העיר ולנהוג לחומרה. לכן, בעניין הזה, אמרה המשנה שאין שום בעיה, כי אין כאן עניין של מחלוקת. עד כאן מסכת פסחים דף נון א'.